נצא עכשיו להפסקה ממש ממש קצרה, גיא מזיג בהופעה חיה כאן באולפן. כבר חוזרות. גיא מזיג, מה נשמע? אסתר רדה, מה שלומך? איזה כיף שאתה פה. איזה כיף להיות פה. אתה מאבד השנה של אקום. כן. איזה כבוד. זה כבוד ענק, ממש כבוד ענק. מי היה מאמין שהילד הקטן מלוד... מלוד? שדקר אנשים... אבל זה היה מאוד מגניב בתור סיפור, אם הייתי... זה נכון. חבל. אתה יכול לספר לי על הופעות שיש לך? אם יש דבר שאני מסתר עליו. כן, 5 ביולי, בחלוץ בבאר שבע, כולכם מוזמנים. ובשלישי לאוגוסט, בברבי בתל אביב, מארחים את גרוניך. גם כולכם מוזמנים, שזה איזושהי סתירה, אבל כאילו, זה שיגיע... אתם מוזמנים להגיע גם וגם. כן, גיאוגרפית, תתפזרו כאילו נכון, זה מה שאני יכול לבקש מכם. ומה תשאיר לנו עכשיו, היום? נשאיר "אם רק תדברי", שהיא בלדה מגיל 17, וזהו, ואני רק רוצה להגיד שבזכות מאבד השנה הצלחתי להשיג... חבר'ה, כל כך מוצלחים, באמת, כל אחד פה הוא... באמת מוצלחים. הוא שיעה, ואני מודה לאקום על כך. בוא נשמע. תודה. רגע לפני שנשמע את גיא שר, רק נספר שמחר יהיו פה חיים משה, קובי אפללו בהופעה, והפינה של רות אלבז, ועוד מלא מלא תרבות מחר אחרי חדשות הלילה. עכשיו נשמע את גיא. 1, 2, 3, 10. מתמצא בפרטים של אהבות מסרטים, נוצרת אי הבנה, מסגרת בלי הכנה, לא מתנחמת משום מנגינה, אפילו משיר באופן ישיר. אני מוצא את דרכי לפינה ואת שותקת, אני לבד ואת אומרת שנהרס הכל, את בוחרת להשמיע קול. אני לא מוצא כוחות להתנצל בנחישות, ואם רק תדברי אז יהיה יותר פשוט, כן אם רק תדברי אז יהיה יותר פשוט. כשמתה כבר את מתכסה בשמחה, כל נדודי השינה, אני מתעטף באשמה. אם רק היית משתפת אותי פשוט, כן אם רק תדברי אז יהיה יותר פשוט.
כיסא של חוט. ואם רק תדברי, אז יהיה יותר פשוט. כן, אם רק תדברי.